אחד האירועים האלטרנטיביים הבולטים הוא טקס יום הזיכרון המשותף לישראלים ולפלסטינים שמארגנת תנועת לוחמים לשלום. אם בשנים הראשונות לטקס הגיעו מאות, בטקס הנוכחי, השמיני במספר, 2500 אישה ואיש גדשו את האולם. דבר שמעורר תקווה אצל לא מעט מפעילי השלום. לביירות מן קלבי סלם. אני חושב שזה ההצעה שלנו כארגון ישראלי פלסטיני להסתכל על המקום הקשה הזה של השכול, של הסכסוך שלנו שעדיין גובה את הקורבנות. להסתכל על זה ביחד ולראות שיש צד שני שרוצה שלום. זה שאנחנו באים ומזדהים אחד עם השני ומכירים בשכול משני הצדדים, זה לא אומר שאנחנו מבטרים שני הצדדים על האינטרס שלנו ועל מה שאנחנו מאמינים. ואנחנו פה ביחד היום בערב בגלל שחלק מאיתנו כואבים. והם כואבים בגלל שהם מתגעגעים לנוכחות של מישהו שהם אהבו, אהבו מאוד, מישהו שכבר לא פה, ומישהו שכבר לא פה בגלל אלימות מאורגנת. אלימות מאורגנת היא האלימות שנראית לגיטימית, שנראית צודקת, שנראית הכרחית, שנראית בלתי נמנעת לקבוצה שמבצעת אותה. אני כעסתי על הפלסטינים שרצחו לי את הילדה. אני כעסתי על צהל ועל כוחות הביטחון שלא השכילו לסכל את הפיגוע הזה. אני כעסתי, ואני עדיין כועס, על המדינאים בשני הצדדים שבמשך כל כך הרבה עשרות שנים לא מצאו דרך לסיים את הסכסוך. אני כעסתי על אלוהים, מה כבר אני עשיתי שמגיע לי כזה גורל? אני כעסתי על עצמי, איך פספסתי את התפקיד הכי חשוב של הורה בחייו, להגן על ילדיו. גם השנה נמנעה מפלסטינים שהוזמנו להשתתף בטקס הזכות להגיע אליו. ורק ברגע האחרון ולאחר מאמצים רבים, אישרה הפרקליטות ל-45 פלסטינים בלבד להיכנס לישראל. השתכלו על הרשימה ואמרו זה מנוע, זה שבק, זה מהמשטרה, זה... לא. תפסו את הרשימה, אמרו, הטקס לא מתאים לנו מבחינת ערכים, ולזה אנחנו מבטלים את הטבלה הטוטלית. הייתה ישיבה ברמה של הפרקליטות לבדוק את הנושא, ואז יצאה החלטה שהם יאשרו רק 45 שמות, שוב, לא מתוך בחינה של שמות, בתור החלטה מספרית. אני באתי ליד ושם כדי להכיר את הכאב היהודי. אני באתי מהדרום לצפון, זוחל באוטובוסים ובנסיעות ומחסומים כדי להגיע לפה, להגיד אני משתתף בצערכם, והכאב הוא אותו כאב והשכול הוא אותו שכול. הוא לא סתם בן אדם שמתיימר, אנשים שאיבד בסם ערמין את הבת שלו, ג'מאל קסאס איבד 3, ועוד ועוד ועוד. למה אתם מונעים מאיתנו? כאילו, זה הדבר הכי שמקרב אליי. אם אני לא מתקרב אליך בשעת צער, אז מתי אתה רוצה שאני אתקרב אליך?